סחר בנשים הינו תופעה מהווה פשע נגד האנושות, הפרה בוטה של זכויות אדם בסיסיות, וכן איום על המרקם החברתי של המדינה וערכיה המוסריים. בישראל קורבנות הסחר נמכרות לסרסורים ולמנהלי בתי בושת, אשר מכריחים אותן לעבוד בתנאי עבדות. הנשים מנוצלות ועוברות התעללות, ולעיתים קרובות נאנסות, מוכות ומורעבות. תופעת הסחר בנשים נתמכת על ידי העיתונות, האחראית לפרסום מודעות המשווקות שירותי זנות ומודעות המגייסות קורבנות חדשים לעולם הסחר והזנות. היי ברנש, אמור נואש, עולם של קש, ולנו יש קש, רק החזק שורד, לא החלש. אומדן ההכנסות של העיתונים והמגזינים מפרסום הודעות שירותי מין עומד על 20 מיליון שקלים בשנה. חלקם של שלושת העיתונים המובילים, הארץ, מעריב וידיעות, עומד על כ-5 מיליון שקלים. בין הסעיפים הפליליים המיוחסים לפרסום מודעות ניתן למצוא סיוע לסרסרות, סיוע לסחר בנשים, פרסום תועבה והבאת אדם לידי עיסוק בזנות. איסורים פליליים שהעונש עבורם מגיע ל-18 שנות מאסר. מה שאנחנו טוענים זה ששלושת העיתונים הגדולים, ידיעות, מעריב והארץ, בעצם משמשים פלטפורמה מרכזית לתיווך בין הסרסורים לבין הלקוחות כדי לשווק את שוק הסחר בזנות. ומכיוון שבשנים האחרונות גם התפתחה מאוד תופעת סחר בקורבנות סחר, יבוא נשים ומחירתם לעבדות מינית, אז דרך מודעות העיתונים, ובמיוחד בהיקפים גדולים ברשת שוקן, אנחנו עדים לממש סיוע מסיבי שהעיתונים נותנים לסחר בבני אדם. דווקא עיתונים שהם כלבי השמירה של הדמוקרטיה, והם בעצם רשות רביעית במדינה הזאת, בעמודים הקדמיים שלהם הם יטיפו מוסר על זכויות אדם ועל השטחים ועל כדומה, ובעמודים האחורים הם יעשו קצת כסף, קצת הרבה כסף מסחר בבני אדם. את מודעות המין בעיתון ניתן לחלק לשלוש קבוצות. מודעות המשווקות שירותי זנות עבור סוחרי נשים, מודעות דרושות שמטרתן גיוס קורבנות סחר ושידול זנות, מודעות המשולבות במדורי הדרושים לגיוס עובדים עבור סוחרי נשים בישראל. אנחנו עשינו מחקר גדול במהלך השנה האחרונה, מיפינו את כל בתי הבושת בארץ, התקשרנו לכל המודעות שהיו בעיתונים, עשינו ממש עבודה רצינית. גילינו דברים מדהימים, השוק הזה מגלגל בסביבות 8 מיליארד שקל בשנה, ארגוני הפשע לא ייתנו בקלות להפסיק את הסחר ואת הרווחים מהשוק הזה, ואנחנו חייבים לעשות כל פעולה שאפשר. אנחנו דוחפים את המשטרה בשביל שתאכוף את סגירת בתי בושת, היא לא עושה את זה. אנחנו הגשנו עתירה לבג"ץ נגד המשטרה מדוע היא לא סוגרת את בתי הבושת, במיוחד את אלה שהיא בהם מצאה קורבנות סחר בתוך הקירות ובמרתפים, ובינתיים זה מתברר בבתי משפט. אנחנו פה מפני שסחר בנשים מבחינתנו זה עוד איזשהו צעד בהתייחסות אלימה כלפי נשים, וכי מבחינתי לפחות כמתנדבת, כל אחד שקונה את שירותיה של אישה נסחרת בעצם אונס אותה, בעצם מתנהג באלימות מינית כלפיה. גם מועצת העיתונות, אשר הוקמה על מנת לשמור על ערכיה של עיתונות חופשית וטובה, סרבה להתערב בעניין המודעות, וזאת על אף פניות שונות אליה מטעם המטה למאבק בסחר בנשים. מועצת העיתונות מורכבת מנציגי העיתונים, אשר להם אינטרס כלכלי מובהק לאפשר את המשך פרסום המודעות. בעיתון הנוראי בננה שמפרסם פורנוגרפיה ונשים וסוחר בנשים מופיע גם מספר הטלפון של אותו מוקד שעוזר לנשים נסחרות. זה פשוט איזשהו סוג של הכשרת השרץ עבור עיתונים שבפירוש מרוויחים מסחר בנשים. המכונה האנושית לא עוצרת, היא דורסת את כל מי שמעיז לחשוב אחרת. ואתה מאושר, קונה מוצר מיותר, הדוגמנית האנורקטית אומרת אתה מכור לג'אנקפוד. בשנת 2004 ניתן פסק דין תקדימי אשר הרשיע את שלושת העיתונים המובילים בעבירת פרסום שירותי זנות. השאלה עליה השיב השופט בפסק הדין הייתה, האם יש במודעות שפורסמו על ידי העיתונים משום פרסום של שירותי זנות האסור על פי החוק?
השופט הגיע למסקנה כי יש לראות כמודעות שירותי זנות לא רק את המודעות שמופיעות בהן המילים מין, סקס וכדומה, אלא גם את המודעות המתפרסמות במסווה של שירותי עיסוי, מסאז' או תוך השימוש במילות קוד כגון ליווי ואירוח. לאחר הבאת דוגמאות רבות משלושת העיתונים של מודעות שהתפרסמו, קבע השופט כי מודעות אלה מציעות שימוש בגוף האישה לשם סיפוק תאווה מינית תמורת תשלום, ועל כן מהוות הפרה של סעיף החוק. כל אחד משלושת העיתונים, הארץ, מעריב וידיעות, הורשע וחויב בכנס. הרשעותיהם של מנהלי העיתונים, אשר הורשעו לראשונה באופן אישי, בוטלו.